את החוויה הזו בצ'אנג מאי שבצפון תאילנד אתם לא רוצים לפספס. הפעם הלכנו לסדנת בישול של Grandma's Home Cooking Class, שם למדנו איך להכין אוכל תאילנדי מסורתי וטעים רצח מאפס. עד כמה מאפס? התחלנו איזה שיעור בליקוט תבלינים מהגינה העצומה של המקום, שם המדריכה הסבירה לנו מה התפקיד של כל תבלין ומרכיב במטבח התאילנדי, וגילינו על מלא טעמים מדהימים שלא הכרנו. לאחר מכן התיישבנו ובחרנו מהן 3 המנות שנרצה ללמוד להכין, וכמובן שקיבלנו גם שיעור על מנגו סטיקי רייס ומשקה מרענן במיוחד לחום של תאילנד. אנחנו בחרנו במרק קאוסוי המסורתי, מרק הקוקוס עם העוף ופתאי טופו. יצא כל כך טעים וקיבלנו אחר כך את כל המתכונים אלינו לטלפון, ככה שגם אם לא נזכור הכל יהיה אפשר לחזור הביתה ולהציץ. זה הזמן להגיד שאנחנו ממליצים לכם לבוא על בטן ריקה, כי אתם הולכים להתפוצץ מכל הטעימות במהלך הסדנה הזו. כן, אתם הולכים לאכול את כל מה שבישלתם, אז שלא יהיו תלונות. היא מתאימה לכל העדפות המזון, גם לצמחונים וטבעונים וגם לשומרי כשרות, ככה שאין לכם תירוץ, תבואו לסדנה הזו. לעוד פרטים מוזמנים לכתוב לנו בתגובות ולעקוב אחרינו לעוד תוכן על תאילנד.